שלום וברכה, המשך לימודנו. שוב אנחנו בהלכות האלה ארוכות, ההלכות הנוגעות לאיסור אלילות, איסור עבודה זרה. ואנחנו עדיין בפרק שלישי שהוא פרק ארוך, והלכה ט"ו. הלכה ט"ו היא הלכה מאוד מעשית אצל רבים. האם אדם מותר לו להיות נוכח או להשתתף בנוכחותו בטקס של עבודה זרה? זה קורה הרבה פעמים במשפחות מעורבות. אדם יש לו קרובי משפחה או חברים שעובדים עבודה זרה, והם מזמינים אותו לבוא לטקס. האם מותר לו להיות שם בלי לעבוד עבודה זרה? האם מותר לו להיות נוכח? אצל היהודים הדבר הזה אסור. אסור להיכנס למקום שבו עובדים עבודה זרה, אפילו אם לא מתכוונים לעשות שום דבר, בגלל שזה לתת כבוד לאותה דת, לאותה אמונה. האיסור הזה לא קיים אצל בני נוח, ולכן כתוב כאן בפסקת ט"ו, נוכחות בטקסי עבודה זרה, או השתתפות פסיבית, אינה אסורה על בני נוח. וזה מה שמאפשר הרבה פעמים להשתתף בחתונה של קרובים, או באיזשהו טקס שאדם עושה, לכבוד איזה מאורע שמח שהראה לו, ושם יש גם פעולה אלילית, אין איסור לבן נוח להיות נוכח במקומות האלה. עכשיו, פה אני רוצה לדון בהלכה מאוד משמעותית. מה קורה אם יש אדם שכופים עליו לעבוד אלילים? למשל, באיומי אקדח. אומרים, או שתעבוד לאלילים, או שאנחנו הורגים אותך. אז ההלכה בעם ישראל, שעם ישראל יש לו איסור לעבוד עבודה זרה גם בסיכון של החיים. עדיף למות ולא לעבוד עבודה זרה. מצווה זו נקראת מצוות קידוש השם. המצווה הזאת אינה קיימת אצל בני נוח, אבל מותר לבן נוח למסור את נפשו כדי לא לעבוד עבודה זרה, אבל אין לו חיוב בכך. הנה, זה מה שכתוב בפסקת ט"ז. בן נוח שכופים עליו לעבוד עבודה זרה, או שהוא עלול להיכנס לסכנה אם לא ישתתף, מותר לו לעובדה ואינו מחויב למסור את נפשו על כך. השאלה היא, מה זה לכפות? האם לכפות באיומי אקדח, כלומר או שתעבוד אלילים או שאני הורג אותך, אבל מה יהיה למשל אם אתה לא תעבוד, אתה תפוטר מן העבודה, או תקבל מכות. לא מדובר בסכנת חיים, אבל מדובר בכפייה. אז הדבר הזה נתון במחלוקת בין הפוסקים, והנטייה שלי, אני המחבר, שזה במקרה כזה גם כן יהיה מותר לו לעבוד עבודה זרה, כי הוא לא מתכוון באמת לעבודה, אלא רק מפני הכפייה. יש כאלה שיגידו שלא, אבל אני חושב שאפשר להקל בדבר.